המאמן, שגם הוא עלה מגיאורגיה, אומר שמדובר בפוטנציאל ענק שיגיע לסיאו באולימפיאדה הבאה. שרן ייני, קפטן האלופה, ייעדר ממחזור המשחקים הקרוב בשל קלקול קיבה חריף. פאולו סוזה, מאמן הצהובים, ייאלץ כעת להסתדר ללא שלושה משחקני ההגנה שלו. חדשות הספורט, ראשון עד חמישי, בשבע וב-11. זה מוסרת שתגובתו של ייני לא ניתן היה להשיג.